חבר'ה, מי שרוצה לעלות לשם, תעשו את זה מסביב. אתה יכול לספר את מה קורה שם בסדר, גם הוא לא יודע. תעשה את העיקוף. תעשה את העיקוף סגור כרגע. אמרנו לך כבר פעמיים. פז'ו, אדומה, אדומה. אדומה. איזה רכב זה? פז'ו. פז'ו? שלוש לבואי, כנסי איתנו לתחנה, בסדר? בואי. אתה יכול אולי לספר לנו מה היה כאן? לא יודע מה היה. באמת, שתלו את הקרביים, לא, חבל. מה, פשוט מכוניות שרפות וזהו? כן. איזה דיווח קיבלתם? שמה קרה? על שריפה של מכונית, ו... זהו, הגענו אחרי הקרביים והם קיבלו. שאלו אותם את השאר, באמת.